ומלבלב, לרוח חדשה, לפתיחות הלב והמחשבה, לניצחון החיים והצמיחה, לחיים ולתקווה. לחיים. הרשע הוא אולי אותו מנהיג או מנהיגים שמובילים אותנו למלחמות אין סוף, מתוך שילוב של רשעות וטיפשות. שילוב שמוביל אותנו בכל פעם שיש סכסוך לשדה הקרב במקום לשולחן הדיונים. ובמקום להפסיק את האלימות, הם בונים אידיאולוגיות של הפחדה כדי שלא יצטרכו להתמודד עם תוצאות האיוולת שאליה הובילו אותנו. ולכן מה הם אומרים לנו? מה דברי התבוסתנות האלו על שלום? ומכיוון שהם הוציאו את עצמם מהדרך לשלום, הרי הם כופרים מבחינתנו בעיקר, ועלינו להקעות את שיניהם עד שיבינו שזו הדרך היחידה לשרוד כאן. ועתם, משלו לילדינו הצעירים. ילדינו הצעירים שבתומתם שואלים, מה זאת המלחמה הזו לכם? למה צריך להילחם? אתם הרי אומרים לנו כל פעם שאנחנו רבים שצריך לפתור את הבעיות בינינו לא בדרך של אלימות אלא בדיבורים. ואיך אתם המבוגרים נוהגים? ועל כך נאמר באגדה, בחוזק יד הוציאנו אדוני אלוהינו ממצרים. ועל זה הילד הקטן שלי כל פעם שואל אותי, אם אלוהים הצליח להוציא את ישראל ממצרים, למה הוא לא מצליח להוציא את החיילים מלבנון? ואני נשארת בלי תשובות ורק יודעת שעם כל מה שאלוהים עושה או לא עושה, הוא צריך אולי גם קצת עזרה מאיתנו. וכאן אני מגיעה באמת שאינו יודע לשאול. אלה התינוקות שנולדים דור אחר דור לתוך המלחמות ואינם יודעים אפילו לשאול עדיין למה. ואנו פותחים ומבטיחים להם שלום ושזאת תהיה המלחמה האחרונה וכך הלאה ועוד שירים ודקלומים. והגדת לבנך ביום ההוא, עלינו לומר להם, כי אנחנו לא נשקוט עד שנממש את הבטחותינו לחיים של שלום עבורם, כי בעבור זה הבאנו אתכם לעולם הזה ולארץ הזו. אמן בשנה הבאה בגליל של שלום. כוס שני נישא לבנינו חיילינו העומדים על משמרתה של המדינה. חזקו ואמצו באשר תהיו וחזרו אלינו במהרה. לחיים, לחייכם.